היום נדבר בעזרת השם בדיני שהייה על כל מיני מכשירי חשמל. סימן רש נון גימל סעיף א', על מכשירי חשמל דיברנו קצת, לא סיכום. פה היום אני רוצה לתת סיכום, לדעת איך מתייחסים לכל סוג מסוגי מכשירי החשמל. אני אתחיל קודם בקירה החשמלית, שהראש של הקירה שחור, דרך העולם לבשל בה. הרבה בתים שיש להם חשמל בזול, הם משתמשים בקירה החשמלית לבשל. הקירה החשמלית הזו מצויה גם בבתי מלון, גם במסעדות, גם בצבא, מחנות צבא, כל מיני מקומות כאלה. הקירה החשמלית הזאת דינה כמו אש גלויה. שתי סיבות. אמנם מצד אחד זו אש מכוסה, כי מה אני רואה? אני רואה שחור. אני לא רואה את החוטי האש, הספירלה של האש עוברת מתחת. הכל מכוסה. אבל דרך הבריות לבשל. אני מחשיב את דרך הבריות להראות כאילו שזה גז אש גלויה, ולכן הקירה החשמלית אין היתר להשתמש בה, אלא אם כן יעשה היקר. היקר יכול להיות כמו בגז, אני לוקח חתיכת פח, טס של מתכת, בהנחת הטס של מתכת בתוך הקירה, אני כבר מראה היקר שלא יבוא לעשות שינוי, זה כמו קירה כתומה. מה זה כתומה? שמתי עליה אפר רמץ. אני יכול לערבב את הגחלים ועוד הפעם ללבות את האש, אבל עצם ההיכר שכתמתי את הגחלים, שמתי עליהם את האפר, המעטתי את האש, זה נקרא קירה כתומה. הוא הדין גם כאן, כששם את החתיכת פח על גבי הקירה, זה היכר מספיק. מה עם הכפתורים? להוציא את הכפתורים לא מעלה ולא מוריד. הרי בפועל גם כשאין כפתור, וזה קורה הרבה פעמים שהכפתור מהחום מתפורר, משחיר, מתיישן, ואז מסובבים גם את החתיכת ברזל הקטנה הזו, קצת קשה יותר, אבל אפשר לסובב, אז זה לא נחשב כהיכר. ובכל זאת, נכון להחמיר, כמו שכבר דיברנו גם לגבי הגז. לכתחילה, מי ששם פח על גבי הגז, ראוי מאוד שיהיה לו איזו המשכיות של חתיכה קטנה שתלויה בחתיכה הגדולה, שהיא מכסה את הכפתורים. למדנו את זה בגז, הוא עדין גם כאן, אבל כאן בקירה כזו בדרך כלל לא מניחים פח אחד גדול, אלא מניחים איזה, כמו הכיסוי של קופסאות שימורים, לוקחים את העגול הזה שהוצאנו, שמים אותו וזה היכר מצוין. אז לא שמים אלא שניים, יש לו שני ראשים, שמים שניים, לא צריך יותר מזה. בכל שכן, אם הוא שם גם פח, שבוודאי זה נקרא היכר. ליתר תוקף, נכון, כך ממליצים כמעט כל הפוסקים, לעשות היכר גם בכפתורים, וזה קל מאוד. היכר בכפתורים על ידי צלוטאפ שמחבר, זה היכר מצוין וזה מועיל לכתחילה. ההיכר בכפתורים על ידי הצלוטאפ, הוא יבוא לגוע, תודה רבה, יעבדוך עמים, הוא יבוא לגוע בכפתורים, הצלוטאפ מזכיר לו היום שבת. היה מי שרצה לדמות את זה לתנור שטח את פיו בטיט או בבצק. תנור בדרך כלל אסור להשהות בו, למדנו למעלה. אם אסור להשהות בתנור, איזה מציאות יש שאפשר יהיה להשתמש בתנור להשהיה מערב שבת, אם הוא תח את פיו בבצק או בטיט? שכדי להוציא את האוכל מבפנים צריך לשבור. אומרת הגמרא, עד האחי והאחי מדקר. עד שהוא יבוא לסלק את החסימה, הוא ייזכר היום שבת. ולא יבוא להיכשל חס ושלום בבישול בשבת. גם בתנור יש לנו סיבה נוספת. אם הוא תח את פיו בטיט או בבצק,
מה הוא רוצה? שלא ייכנס רוח, אוויר, לתוך התנור. אם הוא יפתח ויוציא את הבצק או את הטיט, נכנס רוח וזה מקלקל לו את הבשר, הופך את הבשר להיות יבש, כל הלחלוחית שלו מתאדה. זאת אומרת שדעתו על הבשר מקפיד אם כן לא להוציא את הטיחה בטיט, את הטיחה בבצק. עכשיו כאן יש לנו את הקירה החשמלית הזו, כשהוא שם עליה את הצלוטייפ על הכפתורים, זה לא רק מזכרת, אלא גם זה גם מונע מלהגביה ולהנמיך, כי אם הוא יגביה וינמיך, הוא יקלקל את האוכל שנמצא על גבי הקירה, ממש כמו התנור שתחת פיו. זה לא דומה. שם בתנור, ללא התחת פיו, לא ניתן יהיה להשתמש בו כלל. אבל כאן, בקירה הזו, ללא הסרת המונע של הכפתורים, אני יכול עדיין להשתמש, די לי בהיכר על גוף החימום. לא צריך שיהיה לי גם היכר בכפתורים. ובכל זאת, הפוסקים כולם כתבו את החומרה הזו שרצויה מאוד, להקפיד גם על הכפתורים, זו חומרה, זה לא מעיקר הדין. נפקא מינה אם כבר שם מערב שבת, האם יש להקפיד בשבת לעשות איזה היכר בכפתורים? לא. תניח לו כמו שהוא, שב ואל תעשה עדיף, שישארו הכפתורים במצבם ולא ייגע בהם, כי על זה לא גזרו חכמים. מכאן אני בא לשאלה, מה כל החשש באש גלויה? שמא יבוא לשחק באש. בפתיליה, בגחלים, מה המטרה יכולה להיות? לזרז את הבישול. זה נקרא מבעיר, מלאכה דאורייתא. בגז, אם לא כיסיתי את הכפתורים, ושמתי את האש הגלויה על המצב הגבוה ביותר. זאת אומרת, יש לי כמה סירים, הדלקתי את הגז בחום הגבוה ביותר, אין לי להגביה יותר. ושמתי מסביבו, סביב הנקודה של האש, שניים, שלושה סירים. זורק חום לשלושתם, שלושתם אין להם יכולת לקבל זירוז מעבר למה שיש כאן, האם גם שם צריך לחסות או לא? ההלכה היא שגם שם צריך לחסות. כי הפחד זה לא רק שמא יבוא להגביה, אלא גזרו חכמים על כל אש גלויה. אסור להניח. ההנמכה, הכיבוי, פה זה דרבנן, כי זה כיבוי מתכת. ודרבנן לא גוזרים גזרה לגזרה. שמא יבוא להנמיך, ובכל זאת אסור. האיסור הוא לא רק מצד ההנמכה, האיסור הוא מצד ההיכר. איך אני רואה את ההיכר שכאן הוא לא יבוא לבשל על המקום הזה בשבת? על ידי הכיסוי מלמעלה. לכן, ברגע שיש לי את הגז גלוי, אין לי כיסוי מלמעלה, אין לי את ההיכר, יש חשש שמייבי איזה סיר אחר ויבשל עליו. כמו שיש כאן סיר, זה נגמר, הוא יבוא להשלים על ידי הוספה ממקום אחר. העיקר כאן הוא נדרש. לכן הכיסוי של האש תמיד זה הכרח. מה שאין כן, הכיסוי של הכפתורים זו חומרה, חומרה רצויה, אבל לא מעכבת. מי שזוכר, דיברנו על הקרקפוט. זה סיר בישול איטי. בדרך כלל בכל ימות השנה לא רגילים להשתמש בו הרבה, כי זה לוקח הרבה זמן. הכי פחות זה 3.5-4 שעות. מי יש לו סבלנות? היום אנחנו בדור של כי גז חיש ונעופה. יאללה, מהר מהר עם הגז מתחמם, והיום כבר יש יותר זריזות, יש כבר מיקרוגל. אז בתוך דקה כבר הכל מוכן. זה היום דור של ממהרים, כולם ממהרים ולא מגיעים לשום מקום. ממהרים, ממהרים. אז אם אני לוקח את הקקפוט הזה, אין דרך הבריות לבשל בו. נכון שהדרך הוא להניח בתוכו מאכל חי, לא מבושל כלל, אבל המחשבה היא על עוד כמה שעות. שם אין לי יכולת להגביע את האש, לזרז, לעשות איזה משחקים. איפה היכולת שלי? בכפתור. גם שם כיסוי הכפתור אינו אלא חומרה בלבד. למה הדבר דומה? יש לי הרבה דוגמאות. מנורת שולחן שיש לה 2-3 מצבים,
אני בערב שבת הדלקתי את המנורה במצב הכי נמוך, האם יש לגזור שמא יחטא את הפתילה, שמא יטה את האש, כי הרי הוא יכול להגביר, להפוך את זה למצב של 2 ו-3, יותר גבוה, האם יש מקום לגזור? לא גוזרים. אם תגזור פה, אין לדבר סוף. יש לנו מחם לשבת, יש בו 3 מצבים, את הלאו, את המד ואת ההי. אז אם אני אשאיר אותו על הלאו כמו שעושים כולם, אחרי שהרתחנו את המים, נגזור שמא יבוא להגביה, לא גוזרים. כל מקום שלא רואים את האש, זה נקרא אש כתומה, לא גוזרים. לכן גם בקרקפות לא רואים את האש. כל גופי החימום מכוסים, הם צינורות שחורים, לא רואים את האש כלל ועיקר. מי רואה ספירלה? אין שם שום אש בולטת ניכרת, אלא זה הגופי חימום. לכן הבעיה של הקרקפות בדין, ההטיה, החיטוי בגחלים, לא קיימת. אבל הבעיה אולי של התמנה. מה הבעיה של התמנה? או גם בעיה שכיוון שיש אפשרות לבשל, ומצוי שעושים לפעמים גם כן פעם בשנה איזה אוכל, לחכות את האוכל של שבת, משתמשים בקרקפות הזה דרך לבשל בו, אז רוצים לומר שיצטרכו לעשות עליו איזה היכר, לשים איזה נייר כסף בפנים ועליו להניח את הקערה. זה מיותר, אין שום צורך בהיכר. אמנם נכון, הקערה הפנימית נמצאת ממש על גופי החימום, אבל כיוון שזה דבר שלא ניכר, לא נראה כלפי חוץ, יש לו גם מכסה ואין דרך לבשל בו באופן שוטף כל ימות השנה, זה מיועד לבישול לטווח רחוק. לכן מותר לך תחילה להשתמש בקרקפות, אבל גם בו, אם אפשר להחמיר, לחסות את הכפתור, תבוא על הברכה. זו חומרה, חומרה רצויה. אבל יש שאלה אחרת. למה אין כאן איסור התמנה? כי הרי הקערה הפנימית היא נפרדת מהמעטה החיצון של כל הסיר. הסיר בישול איתי זה מסגרת, שבתחתית של המסגרת יש את גוף החימום. בסיר הבישול האיתי יש קערה מחרס, היא מונחת על גבי גופי החימום, האוכל נמצא בתוך הקערה עם מעט ועם הרבה. מגיע הזמן, מסירים את המכסה, מוציאים את הקערה ומחלקים את האוכל לפני הבית, אז לכאורה יש כאן התמנה. בזאת עלינו לדעת כלל מאוד חשוב, מה הגדר של התמנה. רש"י אומר, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. מה זה ויתמנהו? חיסה אותו לגמרי. לכאורה, פה הקערה מכוסה לגמרי. מבחוץ זה מתכת, המכסה ממתכת, בפנים הקערה עם האוכל היא מחרס, קרמיקה. זאת אומרת שזה נקרא התמנה, ההלכה היא שזה לא התמנה. התמנה פירושו שזה נוגע, צמוד, נושק לכלי. אם אין נשיקה נוגעת ממש צמודה לכלי, זו לא התמנה. זה נכון בדבר המוסיף אבל, זה נכון בדבר שאינו מוסיף אבל, תמיד התנאי צריך להיות שיהיה ממש צמוד מחובר אליו, אחרת אם זה לא צמוד מחובר אליו, זה לא דין התמנה. נדבר בזה בכיסוי של סמיכה, בד, שהוא מיוחד לזה. אני רוצה לחסות את הסיר. אם אני מכסה רק מלמעלה, מותר, אין שום חשש. איפה הבעיה? כשאני מכסה אותו מכל עבר וגם הצדדים של הקדרה לא נראים. ברגע שהוא מכוסה מכל עבר, נמצא שהוא עשה התמנה, אפילו שזה בד. ובד כמו הניצה פשטן, אינם מוסיפים אבל. אם זה לא מחמם מצד עצמו, לא כמו הפסולת של הסומסום, הפסולת של הזיתים, או אפילו הפסולת של הענבים, כל אלה יש בהם איזה גוף חימום פנימי בתוכו, שאם אני אתיר להתמין בתוכו, עלול להתיר גם התמנה ברמץ. והרמץ הרי יש בו חשש שמחטא בגחלים. גזרו על דבר שמוסיף, אבל משום רמץ. אני לומד מזה
שהתוספת הזו של המגבת כשלעצמה היא לא מוסיפה אבל. לו הייתי לוקח את הקדרה, שם אותה מחוץ לאש, שם רק את המגבת, מכסה אותה מכל עבר, האם הייתי קורא לזה דבר שמוסיף אבל, תומם בדבר המוסיף אבל? ודאי שלא. אבל זה כשהמגבת בפני עצמה. לקחתי את המגבת, עטפתי את הקדרה ושמתי אותה על האש, זה וזה גורם. המגבת לבד לא מספיק, האש לבד לא מספיק. שמתי את המגבת ביחד עם דבר מוסיף לו חום, נמצא שההתמנה הזו נקראת התמנה מלאה. מרן כותב לאסור, כמו רבנן. הרבה מהפוסקים כתבו להתיר, כמו חנניה. במאכל שאינו מבושל כלל, וכל מטרתו היא לאכילה של הבוקר, במאכל כזה, אם אני רוצה להתמין, מותר. כך נהגו ישראל. איך מרן כותב בבית יוסף? לא ישמעו לנו ישראל קדושים לבטל את מצוות עונג שבת. יפה מאוד. זאת אומרת שהמנהג, פוק חזה מיימד דבר, המנהג של כל העולם, להקל בכיסוי הסירים עם הסמיכה. משתדלים שזה לא יהיה ממש מכל עבר, להשאיר את הזוויות מעט פנויות, אבל ההתמנה כשלעצמה מותרת. יותר מזה, אם בשבת היה לו שניים שלושה סירים, והוא מגלה קצת את הסמיכה להוציא כלי אחד ומחזיר, גם זה מותר. כיוון שזה כבר היה מערב שבת, מותר לו להוסיף עוד הפעם את הסמיכה למקומה, כדי שזה ישמור על החום כמו שצריך. אני רואה שהתמנה פירושו זה דבר הדבוק, הצמוד. בקרקפות, הקערה הפנימית היא לא נוגעת בדפנות, אין לה קשר לדפנות. זה לא אינטרס של המבשל שהקערה תיגע בדפנות. הדפנות לא מוסיפות חום, הדפנות לא מוסיפות שום תועלת, לא באיכות הבישול ולא בזירוז הבישול. לכן אין נפקא מינה, כל מקור החום הוא בא מלמטה. אם זה בא רק מלמטה ואין בעיה שמייחתה בגחלים כי זה קירה כתומה, מותר לי להשעות בפנים, אין לי צורך אפילו בהיכר. יש מכמה מפוסקי דורנו שיצריכו את ההיכר, לקחת איזה חתיכת פח דקה להניח, לא מסתפקים בנייר כסף, כי הנייר כסף אחרי זמן לא רב הוא מתפורר, החום כבד, זה הרבה זמן, אחרי זמן לא רב, הנייר כסף כבר מאבד את הקיום שלו. אם כך, אין את ההיכר, והם צריכים היכר. אבי מורי לא יצריך היכר. אבי מורי כתב רק להחמיר, לחסות את הכפתור. לא יותר מכך. אבל לא מעבר לכיסוי של הכפתור חומרה, בפנים להניח את הכיסוי על גבי גוף החימום, לא יצריכו כלל ועיקר, מותר להשתמש בקרקפות. הפלטה לשבת היא המכשיר החשמלי המומלץ ביותר לשימוש. לגמרי לא דומה למה שהיה הדיבור בין הפוסקים לפני 60 ו-70 שנה. לפני 60 ו-70 שנה כמעט כל הפוסקים לא היו ממליצים על הפלטה החשמלית. היו ממליצים להשתמש בפתיליה, בגז, מי שהיה לו גז. לא המליצו להשתמש בפלטה, כי לפני 60 ו-70 שנה החשמל היה מקרטע מאוד, פתאום הפסקות חשמל ומחברים, וזה נובע מחילולי שבת של יהודים, ואני נהנה בבישול במאכלים שלא היו מבושלים, או אפילו בחימום, איך אני נהנה במעשה שבת. אז יש תירוצים שיש חולים ויש כדומה, התירוצים האלה טובים בדיעבד, הם לא תירוצים לכתחילה. לכן ההמלצה הייתה להשתמש בגז, בפתיליה, לא להשתמש בפלטה. היום המצב שונה לגמרי. היום המצב בחברת החשמל יש להם אינטרס, גם יש להם את האמצעים, הם השתכללו הרבה, הכל ממוחשב, היום יש להם את השליטה הטובה איך לנווט ולהעביר מתח ממקום למקום בזמן קצר, כמעט ולא צריך להגיע לחילולי שבת, ברוב השבתות כמעט ואין צורך לגוע בכפתורים, בפרט עכשיו
בתחילת הקיץ או בסוף הקיץ, כשכבר מזג האוויר מתחיל להתקרר לסתיו. במצבים כאלה הכל צפוי, הם יודעים איך לנווט, יודעים איך לתת את התפוקה במינון הנכון, שלא יהיה עודף, שלא יהיה חסר. כל זה היום ברוך השם בשליטה. אם כך, אין הפסקות חשמל. אם אין הפסקות חשמל, הכל זורם על מה שהתחילו כבר מיום שישי. ולכן, היום הפלטה היא המכשיר המומלץ ביותר לשימוש. יש עליה כמה קושיות. קושיה ראשונה, אני אצטט את דבריו של הגאון הרב מאיר מזוז, שיחיה. שקדוש ברוך הוא יבשר אותם בשורות טובות. אומר הגאון הרב מזוז, אני בוחן את הכלי, האם הוא ראוי לבשל או לא. כעין מה שדיברנו על הקרקפוט, הרי ראוי לבשל בו, ואדרבה משתמשים בו לבישול. ואף על פי כן אמרנו שמותר, כיוון שזה מיועד לבישול של הבוקר. לו יצויר שאני רוצה את הקרקפוט לצורך הלילה, מתי אני אתחיל להשתמש בו? 4-5 שעות לפחות, אם בעוד יום. אין לך עיקר גדול מזה. לכן, בקרקפוט, בין אם זה לצורך הלילה, בין אם זה לצורך הבוקר, מותר. אין לי חשש. הגזרה של שהייה למאכל שמיועד לבוקר, לדעת פוסקים רבים, אין גזרת שהייה, כיוון שזה מיועד לבוקר. אדרבה, הוא פוחד שאם הוא יגביר את האש, האוכל שלו יישרף ולא יהיה לו מה לאכול למחרת. לכן, על אוכל של הבוקר אין לנו מה לחשוש. בקרקפוט שדיברנו, דיברנו על האוכל בליל שבת. ועצם הדבר שהוא יקדים ויפעיל את המכשיר בעוד יום, זה כבר יקר. אבל בפלטה, פלטה ראויה לבישול. נכון, זה ייקח 4-5 שעות, ומה בכך? הוא עלול לעשות כל מיני אמצעים איך לזרז את הבישול, כל פעם לגוע איפה חם יותר ויזיז את הקדירה לאן שרוצה. אפשר לבשל בפלטה? אין מי שיגיד שאי אפשר לבשל. אין מי שיאמר שפלטה לא ראויה לבישול. עובדה, אנחנו עושים את זה עם החמין. בהרבה בתים בישראל לוקחים קדרה ומניחים בתוכה מאכל חי לגמרי, השעועית, התפוח אדמה, הביצה, הבשר, הכל חי לחלוטין, מניחים אותו על הפלטה בערב שבת, באים בשבת בבוקר והכל ברוך השם מוכן לסעודה, מבושל, ברור לנו שזה ראוי לאכילה בצורה מושלמת, אין מה לעשות. אז הפלטה הזו ראויה לבשל בה. אם היא ראויה לבשל, יש בה גזרה של מחזק עם בשל, שאם אתה מתיר פה, תתיר גם על אש גלויה. למדנו שיש מציאויות שאפשר להשאיר על אש גלויה. למדנו שיש מציאויות שאם אני מכין עבור ליל שבת, אוכל שמבושל כל צורכו על אש גלויה מותר. אבל אנחנו נוהגים לעשות היכר, מחמירים, שמים פח על הפלטה, מה יש לך לחטא? אין כפתורים, אין דבר שיכול לשנות את המצב, אלא מה? כותב הגאון הרב זילבר, ואז נדברו, וגם מביא את זה הרב ציצל יעזר, ועוד כמה פוסקים בדורנו, יש חוט שמתחבר לפלטה. יש פלטות שהחוט, החשמל, הוא בנוי ביחד עם הפלטה. יש פלטות שזה מתחבר, יש לו תקה. היום כבר כמעט ולא תמצאו את זה, היום רוב הפלטות זה החוט מחובר כבר אורגינל יחד עם הפלטה, אבל הוא יצויר שיש לו עדיין את החיבור הזה. ממליץ הגאון הרב זילבר, תחבר אותו עם איזה צלוטייפ שיהיה לך היכר, שאם תרצה לפתע לנתק אותו או לחבר אותו מחדש, אם זה יתנתק, תראה את הצלוטייפ, תיזכר. זאת אומרת, אם שם אני מצריך היכר, במקום של החיבור לחשמל, אני לא אצליח היכר בפלטה עצמה. זו הטענה של הגאון הרב מזוז. יש טענה אחרת, והיא טענה לגמרי מופרכת, לא נכונה. האם במתכת, גחלת של מתכת, מתכת שחיממנו אותה הרבה והפכה להיות גחלת, מותר להשהות על גבה? אסור. דין שהייה שייך לא רק באש, גם בגחלת של מתכת. זאת אומרת, לו יצויר שהקירה החשמלית שבה פתחנו היום את השיעור, היא הייתה
קירה שיש עליה דין גחלת של מתכת, היה אסור להניח גם עם איזה כיסוי, אלא אם כן יהיה אוויר בינתיים. פה מה אני אמרתי? לקחת את הכיסוי הזה של הקופסאות שימורים, להניח אותו צמוד ועליו, למה? להיקר. לו הייתי מצריך להמעיט מהחום של האש, הייתי מצריך לקחת פח הרבה יותר רחב כדי להרחיק את הסיר האוכל מהמקור האש, אבל אם אני לא מצריך את ההרחקה, יכול להניח ממש צמוד, זה לא נקרא גחלת של מתכת. הקירה עצמה לא נקראת גחלת של מתכת, כי מה גורם לקירה להתחמם? הספירלה הפנימית. כשהוא מפעיל מספר 1, מספר 2 בכפתורים, אז הוא מגביר חום, מנמיך חום, אבל הקירה כשלעצמה, אין לה דין גחלת של מתכת. הפלטה, אותו הדבר. רצה מי שרצה לומר שבפלטה החשמלית הרגילה יש איזה חשש של גחלת של מתכת, ודבריו רחוקים מאוד מהמציאות, כי זה בדיוק כמו כל תנור שמכוסה בפח, כמו כל גז שמכוסה בפח. המרחק בין הספירלה לפח הוא אוויר לפחות של סנטים אחד. אם לא יהיה החציצה הזו של האוויר, יהיה קצר, זה לא יפעל בכלל. יש תעלות שבהם מעבירים את הספירלה, ובהם האש בוערת ומחממת את הפח, ואנחנו משתמשים בחימום של הפח שבא מהספירלה. הפח כשלעצמו אין לו שום חום מצד עצמו. אז גם הטענה של הגאון הגדול הרב מזוז, וגם הטענה של גחלת של מתכת, לא קיימת. כי אני לא דן איך אנשים יכולים להשתמש. אם הייתי דן כך, אז גם הקרקפות שדיברנו קודם, היה צריך למנוע אותו מלהשתמש. אם איתרנו להשתמש בקרקפות, כיוון שיש בו את הזמן הממושך שהוא לוקח לו, גם הפלטה. מי שירצה לבשל בפלטה, יצטרך משך זמן ארוך, ולכן אין דרך לבשל בו. ולכן זה לא נקרא בשם מחזק עם בשל. זה לא דומה לאש גלויה. אני לא דן אם אפשר. אני דן אם במציאות יש מי שמבשל בכל ימי השבוע. אבי מורי הוסיף עוד משפט מאוד קובע. איך קוראים למכשיר הזה? פלטה של שבת. כולל בחנויות. כשהוא בא למכור, מה הוא מוכר? פלטה של שבת. זאת אומרת, זה לא מיועד לבישול רגיל בימי השבוע. אין לך היכר גדול מזה. וממילא לפלטה הזו שלנו שאין כפתורים בתוכה, יש דין של גם גרוף וגם כתום. גרוף כיוון שאין לי שם יכולת להגביה ולהנמיך, כתום כיוון שהפח מכסה את הספירלה, אז גם גרוף וגם כתום, בימינו זה המכשיר הטוב ביותר לשימוש לשבת. זה מה שיוצא לנו מהדיון שדיברנו על כלי החשמל. נותר לנו לדבר על תנור. יש כמה סוגים של תנורים, ואני אפתח בתנור של העניות דעתי מטעה מאוד את הרבים. הבדת של העדה החרדית, יש להם הכשר לתנור עם מצב שבת, ולעניות דעתי הם מכשילים את הרבים. למה? התנור כשלעצמו היום אין גריל גלוי. פעם בתנורים הישנים היה גריל מלמעלה גלוי, כשהיו מפעילים אותו היינו רואים את האש האדומה, היום זה כבר לא קיים. היום כל דופנות התנור מכוסות, יש תנורים שהאש בוקעת רק מלמטה, ויש תנורים שהאש בוקעת מכל ארבע דפנות, גם מלמטה וגם מהדפנות. מלמעלה בודדים התנורים שיש להם עדיין גוף חימום. רוב תנורי החימום היום זה מהדפנות, יש כאלה שזה עם שתי דפנות, יש כאלה שכל ארבע דפנות, גם מהדפנות וגם מלמטה. אני אתחיל קודם כל לדון האם יש בתנור דין של התמנה. הדין הוא שאין התמנה בתנור. אני אתן את הדוגמה הפשוטה שמותר לך תחילה להשתמש בכל תנור שרוצים. גם אם יש לו תרמוסטט, גם אם אין לו הכשר של הבדץ, יהיה מותר להשתמש בתנור. איך? אני לוקח אוכל מבושל כל צורכו, שם אותו בתוך התנור מערב שבת,
סידרתי את הטרמוסטט ל-50 מעלות, ל-70 מעלות, לא יודע איזה מעלה שהוא רוצה. ביום שבת, בליל שבת, אחרי הסעודה השנייה, שעה 10, שעון שבת מחבל לי את התנור. אני כבר לא אשתמש בו. מה אני רוצה להרוויח? על הפלטה שלי אין מספיק מקום. אני רוצה לנצל את מקום הפלטה של שבת בתנור, במקום הפלטה של שבת להשתמש בתנור, רק לצורך שמירת החום, לא יותר מכך. אני רוצה רק להוציא מתוכו. אין לי כוונה להחזיר לתוכו, כי בשעה 10 בלילה זה כבר יכבה. אין לי מה להחזיר יותר לתוך התנור. אני מתבונן בנורית ביקורת שבתרמוסטט. רואה את הנורית ביקורת דולקת, לא נוגע בתנור. סליחה, רואה את הנורית ביקורת כבויה, לא נוגע בתנור. כי אם אני אפתח, אני אפעיל. אבל ברגע שאני רואה את הנורית ביקורת דולקת, סימן שהתנור כעת פועל, מה עשיתי? המשכתי את המצב הקיים, האש ממשיכה לבעור. עוד דקה, פחות דקה, מה לי כך, מה לי כך? אז אני פותח את הדלת ומוציא מתוך התנור את מה שאני רוצה. כבתה נורית הביקורת, אני סוגר שוב. כי מה עשיתי? המשכתי את המצב הקיים. זאת אומרת, לא כבתה, להפך, דלקה. דלקה נורית הביקורת, ואז אני סוגר את הדלת שוב. אין לי בעיה, זה לא ימשיך לדלוק כמו שהיה קודם. מראה לי שהתרמוסטט זה לא אבן נגף. התרמוסטט ניתן להתגבר עליו. אני יכול בהחלט רק להוציא מתוך התנור, אפשר. איפה הבעיה? הם כותבים מצב שבת, דהיינו שזה כמו פלטה. אני בשבת משאיר רק תנור בלי פלטה. רוצה להניח בתוך התנור את החלה, כמו שבפלטה. רוצה להניח בתוך התנור את הדגים, כמו שבפלטה. האם מותר להביא, לחמם דבר יבש, שאין בישול אחר בישול ביבש, בתוך התנור? אסור. כי דרך הבריות לבשל בו, וזה מבשל מהר, וזה לא בישול איטי, וזה לא מיועד לשבת, כל ימות השנה מבשלים. הייתה טענה בפי הגאון הרב משה לוי, שאחר כך אני שומע שהוא חזר בו, התנור אופה, התנור לא מבשל. ושתי תשובות אליו. קודם כל התנור כן מבשל, והיום כמעט אין בית שלא משתמשים בתנור לבישול. ושנית, מי מחלק לנו בין אפייה לבישול? שם אחד להם, כותב הרמב״ם. כל מה שדיברנו על אפייה זה מפני העשר מלאכות שמגיעים לאפייה. אבל לא שהאפייה והבישול זה שני דברים נפרדים, זה דין אחד לשניהם. מה הוא עושה באפייה ובבישול? מכין, מכשיר את המאכל להיות ראוי לאכילה. התנור מיועד לכך. מה לי גז שהאש הגלויה, אני גוזר ולא משהה עליה מערב שבת, כי עלול לחטא בגחלים, ואפילו אם היה להבה גבוהה ביותר, שאין מה להוסיף עוד, עדיין זה אסור, כי אין לי את העיקר של שבת, אלא אם כן האש מחוסה בתנור. מה יש לי לחסות? את מה אני מחסה? כיסוי שייך באש, לא שייך בתנור. לכן, לא יעזור לי הכיסוי אם אני מכניס לתוך התנור. אני לא דן מצד התמנה. בדת העדה החרדית טעו בעוד דבר, הם בהכשר שנתנו, כותבים בתנאי, יש להם איזה פלח שהם שמים לו זיזים, ווים כאלה קטנים, שזה נתלה בדופנות התנור, שהדלת לא תוכל להיסגר עד הסוף. שאם הדלת תיסגר עד הסוף, יש בזה איסור התמנה לפי דעתם. ולמדנו הרגע, התמנה שייך בדבר שהוא יושב עליו צמוד ממש. בתנור אף אחד לא שם אותו ממש צמוד מכל עבר. גם אין סיר כזה שמכיל את כל הגודל, הנפח של התנור. זה לא קיים. זאת אומרת שזה כמו סיר בתוך סיר. בדיוק כמו הקקפות. אז דין התמנה לא שייך כאן. זה שאני מכסה אותו מלמעלה, זה שסגרתי את הדלת מהצד, זה אותו הדבר. בשניהם אין דין התמנה.
אבל אני עדיין צריך לגזור, מפני שזה דרך לבשל בו. להוציא מתוכו אני עתיר, כיוון שאין תנאי החזרה, אבל להחזיר לתוכו בשבת, בגלל שהם כותבים מצב שבת, זה יהיה אסור, וגם הכר לעשות בתנור, לא יועיל, אפילו אם הוא ייקח ממש דבר מוזר ביותר, תבנית הפוכה, יניח אותה בתוך התחתית של התנור, יסלק את כל התבניות מתוך התנור, החלל נשאר פתוח, הוא שם על גבי התבנית ההפוכה, לכאורה זה נקרא הכר, עדיין זה יהיה אסור. מה, לא מצאנו שמבשלים בצורה כזו בתוך התנור על תבנית הפוכה? לכן, לעניות דעתי, כל ההיתר הזה של העדה החרדית מיותר, ואולי גם אפילו מטעה ומכשיל. הדרך היחידה להתיר את השימוש בתנור כפלטה של שבת, זה יהיה רק בלהוציא מתוך התנור, גם אם זה במצב שבת. מה מועיל לי המצב שבת? שאני לא אצטרך להסתכל נורית ביקורת דולקת, לא דולקת, אני אסגור דלת, אפתח דלת, תמיד המצב הוא סטטי קבוע, אין לי ממה לחשוש. זה הדבר היחיד שאני יכול להרוויח מהמצב שבת, אבל להכניס לתוכו בשבת אין שום יותר, גם אם זה יהיה יטריות ואורז שזה יבש לחלוטין, או שניצל או טבעול שזה יבש לחלוטין ללא רוטב כלל ועיקר, גם זה עדיין יש את הגזרה שמחטא בגחלים, שמעשה איזה שימוש כמו באש גלויה. לכן אין מקום להשתמש באש גלויה בשבת, אין מקום להשתמש גם בתנור בשבת. זה צריך לדעת, תנאי ההחזרה בתנור לא מאפשרים שימוש בתנור כלל ועיקר. אלא מה, רק חד סטרי. הנחתי מערב שבת את הג'חנון, לוקח לו כל הלילה עד שהוא נעשה ראוי לאכילה, בא בבוקר מוציא את הג'חנון, והשעון שבת קיבה אותו בשעה 10, יש לו מה לאכול טעים, בבקשה, חד סטרי, הוא רק מוציא, הוא לא מכניס פנימה. אבל זה במצב שבת, לעשות חיים קלים, ללא צורך בנורית ביקורת להבחין, כן דולקת או לא דולקת. זה הדיון על התנור. הדבר האחרון חביב, שבבתי ישראל כמעט ולא נמצא, הוא נמצא בדרך כלל במקומות גדולים, יש ארון חימום. ארון חימום, החום שבו מגיע מקסימום ל-50 מעלות מצד החשמל, אבל בגלל שהוא סגור, הוא מגיע לדרגה גבוהה יותר של חום. אם אדם יש לו בפלטה סיר שהחום שלו 50 מעלות, הוא מזיז את הסיר לאמצע, שם החום יגיע ל-70 מעלות. מותר בשבת או אסור? מותר. מה לי 50, מה לי 70? שניהם היה צולדת בהם. אם היה צולדת, מה לי 50, מה לי 60, מה לי 70? אז אם אני אומר את זה בפלטה, הוא עדין גם בארון חימום. הארון חימום דלוק כל ה-24 שעות. אני מכניס את התבניות עבור האוכלים בבית מלון, עבור האוכלים בבית אבות. מכניס להם את התבניות לתוך התנור חימום. מדובר על אוכל יבש. זה אורז, זה בשר, זה עופות, זה דגים, מכניס כל דבר בפני עצמו כמובן, כי בשר ודגים אי אפשר להכניס לארון חימום ביחד, אין מציאות שאפשר לחסות, לצערי לא בכל הרבנויות מבינים את זה, הם משתמשים בנייר כסף, והם לא יודעים שהנייר כסף פתוח מכל עבר, זו לא סגירה הרמטית, והעדים מתערבבים בין הבשר לבין הדגים, וזה חמירה סכנתא מאיסורא. לכן בתנור חימום, בארון חימום, לא משתמשים לדגים ובשר. אבל לעצם הדין של שבת, מומלץ מאוד להשתמש בארון חימום בשבת. מה עושים היום בבתי מלון? הרי מי נמצא שם? לא כולם מבינים מה זה שבת. מה הם עושים? הם משאירים תנורים דולקים עם שעון שבת בלי, ויש להם איזה זווית, כמו שיש לזוויות של גדר, זווית כזו רחבה, היא מכסה, היא נופלת עם איזה טבעת מלמעלה, מכסה את כל הכפתורים, יש מנעול מלמטה, זה כמו תנור שטחו אותו ביתית, שהסיח דעתו ממנו לגמרי. המפתח איפה נמצא? אצל המשגיח. אם אותו הנבל, הטבח, ירצה חס ושלום להכשיל את הרבים בבישול בשבת, אין לו דרך,
כי הכל נעול, סגרו לו את זה עם הפלח הזה, הזווית הזו, לא נותנת לו בשום אופן אפשרות לשנות את המצב הקיים. בתנורים שכאלה אפשר יהיה להשתמש שוב רק להוציא מתוכם, להכניס לתוכם יהיה אסור. בזמנו הייתה לנו שאלה, יש עדיין תנורים כאלה? אתם תמצאו אותם בעיקר בפיצריות. הם תנורים שאין להם גובה הרבה, הם שטוחים, אבל מעל התנור אני יכול להניח כל מיני תבניות והן מתחממות מצוין. האם בתנור שכזה מותר לי להניח על גב התנור מלמעלה? בזמנו אני הדרשתי לדון בזה, היה הרב אברהם אבידן, היה הרב אפרים צמל, היו כמה תלמידי חכמים, הם הלכו לשאול את הרב אלישיב, האם להשתמש בתנור מלמעלה ולא בפנים מותר או אסור? הגאון הרב אלישיב בדק את הדברים לעומקם והתיר בשופי, בלי שום פיקפוק, כיוון שזה לא דרך לבשל בו, אף פעם לא בחול ולא בשום מציאות לא מניחים עליו, ניכר הדבר שזה חימום בלבד לצורך שבת, לכן הוא התיר. גם בקרקפוט, הגאון הגדול הרב אוירבך פיקפק מעט בהיתר להשתמש בקרקפוט, הגאון הרב אלישיב התיר בשופי. הלכו והדגימו בפניו, הרב אופיר מלכה בעצמו מעיד שהוא הלך להדגים בפני הרב אלישיב איך נראה ואיך מופעל הקרקפוט, הוא התיר להשתמש בו לכתחילה, כמובן מערב שבת, מותר להשתמש בקרקפוט לשבת בלי שום פיקפוט. יש סוגי קרקפוט שהם גדולים ויש קטנים, אין שום הבדל אם זה קטן וגדול שם הוא ועבד חופשי מאדוניו, אפשר בהחלט להשתמש במכשיר בישול איטי הזה ללא פיקפוק, דין התמנה לא שייך. גם הגאון הרב אלישיב בזמנו כששאלו אותו, הסתכל האם הנגיעה מוסיפה גורעת עושה משהו, אין, לא מעלה ולא מוריד, לכן לא שייך בזה, לא דין התמנה וגם לא צריך, מותר להשתמש בהם באופן רגיל. רק בתנור זה המקום היחיד שאנחנו מסתייגים בשום אופן לא להשתמש בתנור, אלא רק לחימום לצורך האוכל של הלילה, או אם זה הג'חנון שהוא רוצה לאכול למחרת, ורק להוציא, אבל בשום אופן לא להכניס. במצב שכזה, אם יש לו למשל ג'חנון ודגים, בליל שבת הוא אוכל את הדגים, את הג'חנון הוא יאכל למחרת, כשהוא פתח את הדלת להוציא את הדגים, הוא לא יוכל לסגור את הדלת כי הג'חנון לא מבושל, כיוון שהוא לא נאפה כל צורכו, איך הוא יסגור את הדלת? זה כמו סיר שהוצאתי את המכסה ואני רואה שהמאכל לא התבשל כל צורכו, אפילו אם זה הגיע ל-90-95% של בישול, זה לא אכילה בשעת הדחק, זו אכילה מושלמת, אבל עוד יש מה להשלים בבישול, יש עדיין פיניש כלשהו שצריך להשלים בבישול, זה נקרא מבשל דאורייטה, עובר על איסור תורה. מכאן אני לומד שכל ההנחה הזו שדיברנו על התנור, זה בתנאי שנמצא שם מאכל שהוא מסיע דעתו ממנו, אם זה עבור ליל שבת, אז כל המאכלים יוצאים מהתנור בליל שבת, אם זה עבור שבת בבוקר, והאוכל מבושל כל צורכו לגמרי, בכל שכן אם הוא מצטמק ורע לו, אז יהיה מותר אולי לסגור. אבל בג'חנון שבדרך כלל הוא לגמרי לא מבושל, הוא כמו אבן אחרי שעתיים שהוא בתנור, אין בו לא טעם ולא ריח, רק למחרת הוא נעשה טעים, לפי זה יהיה אסור לסגור את הדלת, כי זה נקרא מצטמק ויפה לו. לא.